Chalub, Raverim, Gelé, Ganboz, Blatojaron. Stop. שלום כולם. כאן בועז פייל, האסטרולוגי התפתחותי. אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי. שבוע שבין ה-26 לאוגוסט לשני בספטמבר 2017. קודם כל אני מקווה שהליקוי עבר בשמחה, בססון, בהתרגשות ובטוב, ושלא היה שינויים גדולים מדי בחיים שלכם לרעה, חס וחלילה, חס ושלום. בואו נדבר על מה שיש לנו השבוע. קודם כל, אנחנו מגיעים ב-26 לאוגוסט וב-27 לאוגוסט למצב שבעת העתיקה נקרא קסימי, כאשר מרקורי נמצא בלב ליבה של השמש. זו עת מיוחדת להתכווננות, למחשבה קדימה על איך אנחנו מנווטים את החיים שלנו, לאן הולכים מפה, מה הצעד הבא שצריך לעשות, איפה טעינו מבחינה מחשבתית, מבחינה רעיונית, איפה אנחנו יכולים לתקן את הדרך שלנו, את המחשבות שלנו, את התקשורת שלנו. זמן מיוחד וחשוב באספקטים האלו. זמן בתוך הנסיגה של מרקורי, ככה שהוא יותר מומלץ לחתימה של חוזים ומהלכים הרי גורל קדימה. כי הרי ידוע שבזמן הנסיגה של מרקורי לא כזה עדיף לעשות רכישות חשובות או חוזים, אבל שתדעו לכם, יש יותר מדי פחד מנסיגת מרקורי, לא צריך להפסיק לחיות. אני עברתי דירה וחתמתי חוזה בזמן מרקורי ונסיגה. המורה שלי לאסטרולוגיה, מוריס פרננדז, קנה מכונית בזמן מרקורי ונסיגה. הכל בסדר, רק צריך להסתכל יותר על הפרטים הקטנים, לדקדק, להבין שהמוח שלנו לא עובד אותו דבר. אבל אם אנחנו מבינים את זה, לוקחים את זה תחת חשבון, אפשר לעשות הכל. באמת, היומיים האלה של 26-27 הם יומיים מומלצים מהבחינה הזאת. כמובן שג'ורג'יה כנראה שמעה שאני מקליט ועכשיו היא רוצה להיכנס. כן, את לא יכולה, סרטון אחד את לא יכולה שזה רק אני. חייבת גם את, אה? סליחה, שלום. כן, הזנב שלך כבר נהיה מפורסם. את רוצה לבוא להגיד שלום לאנשים? ביי, תגידי. שלום. זאתי ג'ורג'יה. למי שלא מכיר. אז מה עוד? יש לנו את ונוס. אנחנו עברנו זמן שהוא לא קל מבחינת מערכות יחסים, זמן של הרבה ניתוקים, הרבה מרדנות בתוך מערכות היחסים שלנו. גם ה-26 הוא יום לא קל. יש T-square בין אורנוס, הירח, וונוס. וונוס נמצאת כרגע במרובה לאורנוס, והירח יעמוד במולות לאורנוס, והם שלושתם שם בתוך הקוקטייל הזה יכולים לעשות לנו מצבים בתוך מערכות היחסים של התפוצצויות, של קפריזות, של קריזות, של התקלות בפינות רגשיות שהן לא חיוביות, לא לנו ולא לקשר. אנחנו צריכים להיות יותר סבלניים וסובלניים ופחות רגשיים במובנים האלה. 27 יש לנו את יופיטר בשישית לסטורן, שהרגע יצא מנסיגה. זו עוד אספקט חיובי בשמיים שעוזר לנו ככה לתפוס קצב, להכניס את הדברים לתוך מוד של עשייה ושל התקדמות ושל גדילה ושל בנייה, משהו שטיפה יותר סדיר, טיפה פחות מבולגן. ובימים האלה של ה-26, 27, 28, מרס, כוכב היוזמה, כוכב הזכרי, כוכב המלחמה, כוכב האנרגיות היותר יצריות שלנו, נמצא על ראש הדרקון בשמיים. זה זמן שבו אנחנו באופן כללי צריכים יותר להיזהר מאלימות, יותר להיזהר מתאונות. ג'ורג'ה, אני מקליט, את לא יכולה לעשות רעש מותק שלי. אנחנו צריכים לא לתת לאש לקחת אותנו איתה. אנחנו יכולים לחוות מצד הסביבה שלנו, מצד העולם, לא מעט עצבים ולא מעט אש על הפנים, לא מעט התלקחות של יצרים ושל רגשות. אנחנו פשוט צריכים להיות מודעים לזה ולשים לב לא לקחת חלק בחגיגה הלא קדושה הזאת. מה שכן, זה זמן מצוין להתקדמות קדימה, לעשייה, להגשמת מטרות, לפעולה אסרטיבית אל עבר העתיד. תודה ג'ורג'יה על הקומנס שלך גם כן.
ב-28, הירח בהקרב, שזה כבר ירח מבחינה רגשית, הוא קצת בעייתי, במרובה למרס. כפי שאתם יודעים, מרס נמצא על ראש הדרקון, הוא מאוד מועצם, ופה הירח בהקרב מצטרף אליו במרובה. יום רגיש, יום לשים לב, לא להיכנס לדרמה מיותרת, לא לשים יד בדינמיקות שהן קצת אלימות או חמות מדי, ועוד פעם, קצת להתרחק מהרגש, קצת להסתכל על דברים מבחוץ, קצת להיות יותר אובייקטיביים. ה-29, יום שבו הירח צמוד לשבתאי, בקשת, יום שבו הביטחון העצמי שלנו יכול להיות טיפה יותר מעורער, אנחנו יכולים להרגיש קצת פחות בטוחים בדרך, קצת נרעדים, אוקיי? או קצת כאילו הסביבה לא נותנת לנו מספיק תמיכה, לא נותנת לנו מספיק חום ולא מבינה אותנו מספיק, במיוחד דמויות שאמורות לתמוך בנו, כמו דמויות הוריות או בוסים בעבודה. זה יכול להיות בקשר לרעיונות שלנו, זה יכול להיות בקשר לדעות שלנו, זה יכול להיות בקשר לאידיאולוגיות שלנו. ב-31 לחודש, מרקורי בנסיגה נכנס חזרה לאריה. אני אמרתי לו, מרקורי, אתה לא נכנס חזרה לאריה, אתה לא נכנס! אבל הוא נכנס. עכשיו אני צריך להסביר למה הוא נכנס. אז מרקורי, הלוא הוא הרמס שליח האלים, נכנס חזרה לאריה, וכשמרקורי נכנס חזרה לאריה, אנחנו יכולים לשאול את עצמנו, האם אנחנו באמת, בואו נציא אותך ג'ורג'יה, בבקשה, האם אנחנו באמת פועלים בכל מה שקשור לאיך שאנחנו משחקים עם החיים, לאיך שאנחנו יוצרים, לדברים שאנחנו אוהבים, למה שאנחנו עושים, לזהות האישית שלנו, האור שקורן מאיתנו החוצה אל העולם, האם אנחנו פועלים שם נכון? האם יש צעדים שאנחנו לא חישבנו כמו שצריך, שאנחנו צריכים לשנות? בעצם כשמרקורי נכנס ברטרו חזרה לאריה, הוא אומר לנו, אולי אנחנו צריכים לעשות פה חשיבה מחדש על מה שאנחנו יוצרים, על איך שאנחנו עושים, על מי שאנחנו. אולי זה לא היה חכם לחשוב שאנחנו יכולים לעשות את אותו הדבר ולצפות לתוצאה שונה. יש פה משהו שאנחנו צריכים לשנות כדי שהיצירה שלנו, העשייה שלנו, הפירות שאנחנו נותנים בעולם יהיו שונים. בראשון בספטמבר הירח צמוד לפלוטו בגדי ומרס צמוד למרקורי באריה. כשהירח צמוד לפלוטו אנחנו יכולים להפוך להיות הרבה יותר דרמטיים מהרגיל, אנחנו יכולים להפוך להיות יותר רגשניים מהרגיל, אנחנו יכולים לעשות דרמה ולעשות הר ממשהו שהוא בעצם עכבר, אנחנו יכולים להיות הרבה יותר אובססיביים, סליחה על ההפרעות החתוליות כרגיל. ג'ורג'יה, אני פשוט אתן לך לעשות את הסרטון ותקראי לי כשאני רוצה לצאת ולהיכנס החוצה, בסדר? אז אנחנו נהיים הרבה יותר טוטליים, אינטנסיביים ואובססיביים. אז עוד פעם, קצת להתרחק, קצת להיות יותר אובייקטיביים, לא יזיק לאף אחד מאיתנו. ומרס, בצמידות למרקורי, עושה את זה שאנחנו יכולים להתלהט בתקשורת שלנו מאוד מהר. אנחנו יכולים להתחמם מאוד מהר עם המילים שלנו. אז אנחנו צריכים מאוד להיזהר לאיך אנחנו מוצאים דברים החוצה, לסגנן את זה נכון, לנשום לפני, ובאמת לא להגיד דברים שאחר כך אנחנו נצטער עליהם, או לפגוע באנשים סתם, או לפגוע בעצמנו כתוצאה ממה שאנחנו אומרים. במיוחד בגלל עניינים של אגו, במיוחד בגלל עניינים של כבוד. אז, עוד דבר אחד חשוב שרציתי להגיד, לאורך כל השבוע, ההיג'יה, אלת הבריאות, אלת ההיגיינה, נמצאת בצמוד לג'ונו. ג'ונו מסמלת את הדברים שאנחנו נאמנים אליהם, ויותר מהכל, את מערכות היחסים שאנחנו נאמנים אליהם. מערכות היחסים ארוכות הטווח, שבהם אמון הוא שלב בסיסי, שלב מפתח, ובעצם ההיג'יה נצמדת לשם ואומרת, חבר'ה, הגיע הזמן שאת התשומת לב שלכם, את ההקדשה של הזמן שלכם, עכשיו תיתנו למערכות היחסים הארוכות שלכם. תרפאו אותם, תחזקו את האמון, תנו את האנרגיה במקום הזה, תנקו ותרפאו את מי שבאמת חשוב לכם בחיים ואת מערכת היחסים שלכם איתו או איתה. עד כאן המסר להשבוע, אני רוצה להודות לכם שהקשבתם. כמובן,
קורס מתחילים באסטרולוגיה התפתחותית, לא צריך ידע מוקדם. וובינארי ופרונטלי, שניהם נפתחים בספטמבר, ואני אשמח מאוד מאוד שאתם תצטרפו. יש קוד הנחה מיוחד שפשוט תגידו לי, אני רואה את הסרטון האחרון, ושאמרת בסרטון האחרון שיש קוד הנחה מיוחד, אני אתן לכם את ההנחה אל הקורס, הנחה שמקנה 10% במחיר הקורס. אפשר להתחבר לקורס הוובינארי מכל מחשב, מכל טלפון חכם, בכל מקום בעולם. הקורס הפרונטלי נעשה כאן אצלי ברמת גן, בימי שישי ב-11 בבוקר, ואילו הקורס הוובינארי בימי ראשון בערב, ב-8 בערב. אני מאוד אשמח שתיקחו איתנו חלק בקורסים האלה, ובסופו אתם גם תדעו לפתוח מפות, בדיוק כמוני, אמנם ברמה הרבה יותר בסיסית, אבל תוכלו לעשות זאת לבד. כמובן, לייעוצים אישיים ושיעורים, אני מאוד מאוד אשמח לשמוע מכם. כאן בועז פיילר שלנו, שבוע מצוין, להתראות.